דורון, זה טלפון. לא, זה כלב. איך עושה כלב? לא. זה פרה? לא. זה חתול? מיה. וזה ברווז? גה. רגע, זה כלב? לא, זה לחם. איך עושה לחם? דורי, זה ברווז? לא, זאת ציפור. איך עושה ציפור? נכון. דורי, זה חמור? לא, זה תרנגול. נכון, קוקו. דורי, זה צפרדע? קווה, זאת מכונית. פיפי. זאת דורון? דורון אוכלת סושי. אבא חיסל את כל הסושי. אז דורי, תרקדי משהו. יא.